היי, אם חיפשתם לאחרונה מכונית חדשה, סביר להניח שנתקלתם בביטוי רכבי 0 קילומטרי. זה לא מפתיע בהתחשב בכך שמדובר באחד הטרנדים הכי חמים היום. ובכן, מה הם רכבי 0 קילומטרי? מדובר למעשה במכוניות חדשות לגמרי שעוד לא עלו על הכביש. אלא מה? השנתון שלהן הספיק להתחלף, ולכן הן כבר לא נחשבות ליד ראשונה, אלא ליד שנייה. מה אתם מרוויחים? זה פשוט מאוד. איכות של רכב חדש במחיר נמוך. אבל לפני שתסגרו עסקה, אל תשכחו לשאול את כל השאלות הנכונות. חשוב לברר כמה חודשים הרכב עמד במגרש ומהי האחריות שאתם תקבלו. אם הרכב נמצא במגרש יותר משנה, הרי שהפסדתם שנת אחריות אחת. לא חבל? כמו כן, שווה לברר מהו הפער במחירים בין רכב חדש לבין רכב 0 קילומטרים מדגם זהה. אז לא לשכוח, שנתון, אחריות, מחירים. נשמע לכם טוב? מצוין! בלובינסקי טרייד תמצאו מגוון רכבי 0 קילומטרים במחירים משתלמים ובתנאים נוחים. אז אם אתם רוצים עוד פרטים ורוצים לקבל הצעת מחיר, חייגו ממש עכשיו, כוכבית 3008.